היעד האמיתי של ויגן אקטיב, אנחנו לא מתביישים להגיד את זה, אנחנו אומרים את זה כאן, באופן גלוי, זה להגיע למסה קריטית. ואני אומר לכם, אין דבר יעיל יותר ואפקטיב יותר פר שקל שאנחנו מוציאים מהרצאות ויראליות ברשת של חינוך והסברה. כשהחלטנו לבנות הרצאה במסגרת פרויקט החינוך של אדם וחיה, אמרנו שאנחנו צריכים לעשות את זה כמו שצריך, וברמה הכי גבוהה שאפשר. אוקיי, יש לנו הרצאה כל כך טובה. למה לא פשוט להשקיע בה כמה מאות אלפי שקלים ולגרום לפחות לכמה עשרות אלפי אנשים לעבור טבעונות?